אומר לצחוק, שתיים, שלוש, לצחוק! אילנית לוי לא צריכה בימי פרומוים שיגיד לה מתי לצחוק. אחרי הכל היא עשתה קריירה מלפלרטט עם המצלמות, וגם החג המתקרב עוזר לה להיכנס לאווירה. מהמם, תראה, מאווירה רומנטית ומקסימה. מצלמים פרומו, לחנוכה, לערוץ 20. כיף כזה? אבל רגע, מה עושה דוגמנית חילונית עם תיק עבודות לא הכי צנוע על סט צילומים של ערוץ מסורתי, אתם שואלים? אני מאוד מתחברת למה שהוא מייצג, מה שהוא רוצה לייצג, בוא נגיד. כי אנחנו לא בערוץ דתי. ואני לא בן אדם דתי, אם היינו בערוץ דתי, אז לא הייתי פה, לא היינו מדברים עכשיו. שירו, שיר לשלום, אל תלחש. אתה שנראית לך עוד מעט עם שוויס? אין לדעת, תדע לך שמה זה מתאים לשוויס. ברצינות זה מה זה יפה לי. אבל אתה יודע, אי אפשר לדעת, יש מצב שיום אחד כן, אני לא פוסלת. אלירז יזרום עם זה? אלירז? אני אומרת לו, כבר מגדלת זה כאן, הוא רק מחכה. אלירז, זה שאני עובדת בערוץ 20, אתה יודע מה זה בשבילו? פה משפחה. קיבל מאלוהים. חוץ מאישור לגדל זקן, אלירז שדה, בן הזוג של אילנית ומגיש בערוץ בזכות עצמו, קיבל עוד מתנה מאלוהים, את מלכת היופי שלו לצידו גם בבית וגם בעבודה. טוב לעבוד עם הבן זוג? אנחנו לא עובדים ביחד, זו לא תוכנית זוגית. כי אם היינו משדרים ביחד, זה היה נגמר רק רשימת תלונות. אחרי שאנחנו יוצאים לפרסומות, אני רוצה שתסתכלו על האיש הבא, חבריי. ותשאלו את עצמכם. מה? דני ולירז הכרנו כששידרנו יחד בערוץ 24. אז לעבוד יחד אנחנו יודעים. אין ספק שלעבוד ביחד הם יודעים. אבל לא הגיע הזמן לקחת את היחסים צעד אחד קדימה? עוד לא. למה? טבעות שקורו כאילו... לא יודעת, מה אני אגיד לך? תקשר ללירז ותשאל אותו, אני לא יודעת מה להגיד לך. אנחנו פשוט מאוד איטיים, פידטים, ולקוח לנו זמן להחליט החלטות. אתה יודעת שצטרך אומרים... שם... מה שצריך לקרות יקרה. פשוט כל העולמות דפוסים. אז כשאני אמצא תאריך פנוי, נעשה זאת. אז אולם ותאריך עדיין אין, אולי בגלל שבמשפחה המורחבת של אילנית יש כרגע סיבות אחרות לחגוג. מה עם אייל? כבר איכלת לו מזל טוב? ברור, מה זאת אומרת? בטח, איכלתי מזל טוב, וראיתי את התינוק החמוד והקטן. זה עניין אצלנו בבית, אתה יודע, זה לילדים שלי יש אח, קטן. איך הם מרגישים עם זה? עפים על זה, מאוהבים בו ברמות. איך מסבירים להם את זה שלאבא, שיש להם אח? גדולים. הם מבינים את זה? כן, הם יש להם, אתה יודע, עליהם בן 11, עליהם בן 8, הם ילדים גדולים, אתה לא צריך לשבור את השיניים ואת הצורות בגוף כדי להסביר מה זה אומר. הם מאוד מבינים את ה... וזה ברור להם שזה אח שלהם. והם מבסוטים, וזה מה זה מגניב לראות את זה. למי הוא דומה יען? אני אמרתי שראיתי תמונה שדומה לרוסלנה. וואלה. כן. אבל ירגו אותי עוד יומיים, הוא ידומה למישהו אחר. אין הרוסי, השתלט על התימני, זה... אין סיכוי שמה. זה יותר מדי חזק הגן עם התימנים. איך יען גולן הקטן יראה בעתיד פחות מטריד אותה כרגע, היא יותר עסוקה באיך המדינה שלנו נראית עכשיו. זה מה זה מעצבן, הבחירות? זה מבזבז לנו את הכסף של המדינה, זה סתמי, זה טיפשי, וגם ככה נגיד, אנחנו נגיע לאותו מצב. עוד שנתיים, אז למה? מה את אומרת לעשות? שמישהו, לא יודעת מה, אין מה לעשות. כאילו, אני קצת מיואשת. מה אני אגיד לך? מקווה שיהיה טוב פה, אני לא יודעת. אולי יגיע איזה גואל לציון. Now shut up and drive.